הכנסת הגדול, מר שלמה פיפקו, ואתם לא יודעים כמה הוא עמל וטורח, וכמובן, הרב יצחק בר זאב והמנכ״ל אבי אייזנברג, להחזיר עטרה ליושנה, ומגיע להם מחיאות כפיים. יפה. ועכשיו אני רוצה, ואני מתכבד, להזמין להרצאה מרתקת בנושא מלחמות היהודים באויביהם, בימים ההם ובזמן הזה, את ראש השב"כ והשר לשעבר, חבר כנסת בהווה, את מר אבי דיכטר. בבקשה. ערב טוב לכולם, חג אורים שמח. אני מודה שהייתי כאן לא מעט פעמים, לפני הרבה מאוד שנים, אבל אף פעם לא באתי לכאן כדי לדבר על מה שאני אמור לדבר, על הצרות שלנו באזור הזה של המזרח התיכון, ובבית כנסת בדרך כלל אתה לא מדבר על הדברים האלה. בית כנסת נועד לדברים אחרים. אבל אני חושב שאפילו כשאני קורא את מה שכתוב כאן מעל ארון הקודש, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, הרי אנחנו לא נותנים ציווי לריבונו של עולם. אנחנו מפנים בקשה, תחינה. אנחנו לא יודעים האם הוא יקום, מתי הוא יקום, הוא יחליט ברצותו יעשה וברצותו יימנע. ואנחנו כאן בארץ, עלי אדמות, אנחנו צריכים לעשות את המיטב כדי שבאמת בנר שני של חנוכה יגיע לכאן כל הקהל הגדול והקדוש הזה, גברים ונשים, מבוגרים וצעירים, משפחות ויחידים, כדי באמת להדליק נר שני של חנוכה כמו שעושים היום בכל מקום ברחבי מדינת ישראל, או אם תרצו בכל מקום בעולם, אבל כאן במדינת ישראל זו האחריות שלנו לתת את התחושה שעם כל סליחה על המילה הפשוטה, הבלגן שקורה במזרח התיכון, עדיין אנחנו יודעים לומר על עצמנו, באזור של אי-יציבות, מדינת ישראל היא אי של יציבות. זה לא עניין של מה בכך, זה לא מובן מאליו, ובוודאי לא בחמש שנים האחרונות. תראו, אם שלמה או המארחים האחרים, ויש פה אנשים שבאמת גם מבית הכנסת וגם ממקומות אחרים יצא לנו להיפגש ולעבוד ביחד, פה גם בתחום הביטחון יושבים פה הקהל, באמת גיבורי ישראל בלא מעט תחומים, אבל בסופו של דבר, אם הייתי מגיע לכאן לפני חמש שנים, והייתם אומרים לי, מר דיכטר, דבר על הנושא הכי חשוב, הייתי צריך לדבר מטבע הדברים על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. לפני חמש שנים זה היה הדבר הכי חשוב, הכי רלוונטי, כל השאר היה נראה די יציב. מצרים הייתה יציבה תחת חוסני מובארק, וסוריה הייתה יציבה תחת בשאר אל-אסד, ולוב הייתה יציבה תחת מועמר קדאפי, ורק הבלגן הקטן היה בינינו לבין הפלסטינים. וגם אז היינו אחרי אינתיפאדה ארוכה, קשה, מדממת, בכל רחבי הארץ, והוכחנו שאפשר לנצח את המחבלים. זו לא גזירת גורל שלנצח יהיו מחבלים מעל ראשינו. לחבית הזו שנקראת מחבלים יש תחתית. זה נכון, לא צריך להגיע לאחרון המחבלים בחבית כדי לייבש את החבית הזו. מספיק להוציא מסה קריטית ואתה מצליח לנצח את טרור המחבלים. אבל מה שקרה בחמש שנים האחרונות, או מה שקורה בחמש שנים האחרונות, הוא אולי הדבר הכי מדהים שקרה לנו במשך עשרות שנים, בוודאי במדינת ישראל מאז הקמתה. אף גוף מודיעיני, לא שלנו, ולא של האמריקאים, ולא של האירופאים, ואפילו לא של המדינות הערביות, אף אחד מהגופים האלה לא הצליח לא לנבא ולא לחזות את מה שקורה בחמש שנים האחרונות. לא מדבר על טוניס, ששם הנשיא
הופל במהפכה שהייתה, לקח את הכסף, עזב את המדינה. זו פרוצדורה יחסית פשוטה באזור שלנו, מוכרת לנו מהרבה מדינות. לא פטנט מי יודע מה. אבל מיד אחרי זה, הנשיא חוסני מובארק, שמ-1981 שולט שליטה ללא מצרים במצרים, במהפכה שהתחילה עם החבר'ה הליברליים והחבר'ה של גוגל וכו', ופתאום הפכה להיות מהפכה של האחים המוסלמים. והוא מודח, ובמצרים תופסת את ההנהגה הקבוצה של האחים המוסלמים. תראו, אני לא יודע כמה זה אומר לכם, האחים המוסלמים, או לכולכם, לחלק זה בוודאי אומר, האחים המוסלמים זו תנועה שמ-1928, מאז שהיא קמה, היא יותר קיצונית בתפיסות שלה מדאעש, יותר אכזרית בתפיסת העולם שלה מדאעש, והאידיאולוגיה שלה היא הרבה יותר קשה משל דאעש. דאעש זו אידיאולוגיה של, הייתי אומר, חצי שמטה. זה לא ממש אידיאולוגיה שמגובשת, כתובה. לאחים המוסלמים יש אידיאולוגיה כתובה, הדברים שם מאוד ברורים. זה נכון, גם האחים המוסלמים מדברים על חליפות אסלאמית, וגם דאעש מדברים על חליפות אסלאמית. ההבדל כמובן בין חליפות למדינה, אנחנו עוד קוראים להם דאעש, דאולה אסלאמי, אבל רק הוא שם, מדינה אסלאמית בעיראק ובסוריה. אבל הם לא מסתכלים על מדינה, הם מסתכלים על חליפות, מהסיבה הפשוטה, למדינה יש גבולות. גבולות שצריך להסכים עליהם בין המדינות, האום צריך לאשר וכו' וכו'. ואנחנו יודעים, כולנו יודעים לסרטט את גבול המדינה. חליפות אין לה גבולות, לא גבולות מדיניים. את גבולות החליפות קובע האסלאם. בכל מקום שבו השריעה, החוק דת האסלאם מוחלים, שם זה גבול החליפות. כך ראו את זה האחים המוסלמים, וכך רואים את זה דאעש היום. האחים המוסלמים שלטו במצרים שנתיים. וגם אחרי שהם שלטו, וכל המדינות, כולל ישראל, התחילו לשפוך תקציבים של מיליארדים כדי להתכונן למצרים במציאות אחרת. ולנו זה מאוד משמעותי. תזכרו שעם מצרים יש לנו הסכם שלום שאפשר לנו לרדת מלהחזיק אוגדות לאורך הגבול עם מצרים, להחזיק שם חטיבה פלוס. ופתאום צריך להתחיל לבנות מערך אחר, ללמוד אחרת מה זה מצרים. זה איום חדש. ובתוך שנתיים, עבד אל פתח סיסי, נשיא מצרים, מריץ הפיכה צבאית, ואת האחים המוסלמים זורק לכלא. יש היום בכלא ממורסי, הנשיא הקודם של האחים המוסלמים, ודרך ראשי האחים המוסלמים יושבים בכלא, קרוב ל-1,000 נשפטו למוות. שפוטים למוות בפסק דין חלוט. לא מוצאים להורג עדיין, אבל שפוטים למוות. עומדים לצורך העניין עם עניבת החנק על הצוואר. וזו הייתה הפיכה צבאית שהפתיעה את כולם, גם אותנו. פתאום הסתבר שמודיעין והפתעות במודיעין זה לא רק מה שאנחנו חווינו במלחמת יום הכיפורים. הפתעה, וכאחד שהיה אז חייל, ויש פה אנשים שהיו קצינים וחיילים כבר אז, זוכרים היטב את ההפתעה המרה והכואבת הזו. אבל הפתעה בסדר גודל כזה ששר ההגנה המצרי שמונה על ידי האחים המוסלמים לתפקידו עושה הפיכה צבאית בתום שנתיים לשליטת האחים המוסלמים. זה היה מדהים בכל קנה מידה. אגב, המצרים נזהרים, הם לא אומרים הפיכה צבאית מפני שהם חוששים. אם יגידו הפיכה צבאית, אז בארצות הברית על פי החוקה אתה לא יכול לקיים קשר עם מדינה שהשלטון בה הגיע בהפיכה צבאית. אז אני זוכר באחת הפעמים שהופעתי בפני איזה פורום באמריקה, אז אמרתי, הפיכה צבאית, אז הרים מישהו מהקהל אצבע ואמר לי, מיסטר דיכטר, זה לא הפיכה צבאית. אמרתי לו, אז מה זה אומר? זו מהפכה של ההמונים. אמרתי לו, נו, טוב, אתה יודע, זה מזכיר לי, אמרתי, את הסיפור על ה...
העיירה היהודית בפולין, שהמוהל, לקח לי זמן להסביר להם מה זה מוהל, כי הם לא מכירים את זה. אמרתי שהמוהל במשרד שלו בויטרינה שם עוגת טורט שלוש קומות עם קרם וסוכריות, משהו לא נורמלי. והחבר'ה אמרו לו, רב מוישה, מה אתה שם עוגת טורט בויטרינה? אז הוא אמר, מה אתם רוצים שאני אשים? אז אותו הדבר פה, מה אתם רוצים שסיסי יגיד? ועברנו לסוריה. סוריה עם בשאר אל-אסד, אחרי עשרות שנים של מיעוט של 10% עלווים ששולט במדינה של 22 מיליון איש, מחאפז אל-אסד, האבא והבן, ששולט כבר לא מעט שנים, ופתאום המורדים מתחילים להשתלט על סוריה. בשאר אל-אסד, על פי כל התחזיות, כולל של המודיעין הישראלי, כולל של המודיעין האמריקאי, כולל של המודיעין האירופאי, כולל של המודיעין של מדינות ערב, היה אמור ליפול כבר לפני 3 שנים. ומסתבר שהחיים משתנים. האיראנים נכנסו לתוך הסיפור, הביאו את החיזבאללה לעבוד ביחד עם הצבא הסורי נגד המורדים, ועד היום נהרגו 1,200 מחבלים של החיזבאללה בלבנון, בסוריה. 1,200. זה יותר מכל המחבלים של החיזבאללה שנהרגו בקרבות עם ישראל. והפרופורציות, אתם יודעים, זה 1 ל-5, על כל הרוג יש 5 פצועים. זאת אומרת שסדר גודל של 6,000 מחבלים של החיזבאללה נפצעו. זה לא עניין של מה בכך שהחיזבאללה סופג סדר גודל של 7,000-8,000 נפגעים, זה לא פשוט מבחינת גוף טרור גם כמו החיזבאללה. ואז נעבור לזירה האחרת. עיראק, אני לא מדבר, היא כבר התפרקה, ואנחנו מכירים את הדברים האלה יותר מאשר 5 שנים. אבל זירה אחרת שהייתה, מה שנקרא אצלנו בשפה, מתחת לרדאר, תימן. אף אחד לא שם לב שהחות'ים, יש כאלה שבכלל לא ידעו מי זה החות'ים. אני זוכר באיזו הרצאה בארצות הברית לפני 3 שנים, דיברתי על החות'ים, אמר לי איזה יהודי שם בהרצאה, אמר לי, לא זמרו פנד החות'ים, מה אתה רוצה מאיתנו מהחות'ים? מי זה החות'ים? ואתה להסביר, החות'ים זה גוף טרור שיעי, מופעל על ידי איראן בדיוק כמו החיזבאללה בלבנון והחמאס בעזה. והגוף הזה כבש את כל תימן. כבש את כל תימן. ומצרים וערב הסעודית, בלית ברירה, יצאו למלחמה כנגד החות'ים, עד עכשיו הצליחו לכבוש בערך 0.5% מתימן. ואחרי שאנחנו עושים את הסיבוב הזה באזור, אפשר להגיע לסכסוך הישראלי-פלסטיני. כי מה שלפני 5 שנים היה דבר ראשון ומובן מאליו, היום הוא דבר, מבחינת מה שקורה סביבנו, הוא דבר שולי. ב-22 מדינות ערב הפלסטינים זה כמעט לא נחשב היום למשהו רציני, וחלק ניכר מהסיבות למה שאנחנו חווים בגל הטרור האחרון, שנמשך כבר חודשים ארוכים, לדעתי עוד לפני שהזוג הנקין נרצח, אבל בוודאי מאז, גל הטרור הזה שאנחנו חווים הוא בראש ובראשונה תוצאה של תסכול פלסטיני מהעובדה שבעולם, איך אומרים החבר'ה? לא סופרים אותם. במדינות ערב, הליגה הערבית לא מעניין אותם היום הפלסטינים, הם צריכים להתעסק עם סוריה, ובסוריה יש 250,000 הרוגים. 250,000 הרוגים, 3 מיליון סורים הם פליטים מחוץ לסוריה. עוד סדר גודל של 6-7 מיליון סורים הם פליטים בתוך סוריה. בעברית אחרת, 0.5% מאוכלוסיית סוריה לא נמצאת היום בבית. 250,000 הרוגים. וכשאנחנו מדברים על העולם ועל העולם הצבוע, ולא חשוב אם זה במדינות הקרובות לנו או במדינות הרחוקות מאיתנו, במדינות הערביות או במדינות המערביות,
אין רגל אחת שדורכת על אדמת סוריה כדי למנוע את הטבח שמתרחש בסוריה, ואני אומר לכם, הטבח הזה הוא עוד לא מיצה את עצמו. כשהמורדים יגיעו לעמדת כוח יותר חזקה, ולעמדת כוח שהם יחליטו שזה הזמן לנקום בעלווים, אנחנו נבין פתאום מה זה טבח בקנה מידה אחר. בתוך כל הסיפור הזה נכנס דאעש. דאעש זה בסופו של דבר גוף טרור, נשען בעיקרו על חיילים עיראקים מצבאו של סדאם חוסיין. ב-2003 נכבשה עיראק, והצבא העיראקי פוזר, ועשרות אלפי חיילים, קצינים, מיומנים, נשארו בלי עבודה. וזה היה קהל שקל מאוד לגייס אותו, זה היה קהל שהרוויח הרבה מאוד כסף, הייתה לו השפעה גדולה מאוד, היה לו רכוש רב מאוד, ויום אחד היה לילה. לפני חנוכה, תוך כדי חנוכה, אחרי חנוכה, שום נס לא קרה להם. הם נשארו חיילים לשעבר, בלי כלום, חלק מהם ישבו בכלא, אלפים, ומהם ואיתם, אבו בקר אל-בגדדי, הראש של דאעש, היה לו קל לגייס אותם, קל להגיע לסוריה. אני חושב שאין לנו עוד מספיק זמן ופרספקטיבה להבין איך בעצם דאעש הוקם, לאיזו מטרה ואיפה המטרה השתבשה בדרך. יש הרבה מאוד סימני שאלה סביב דאעש. אפילו אם אנחנו מנתחים את העובדה שבסוריה הקואליציה שתוקפת מטרות, כולל הרוסים, לא תוקפים מטרות של דאעש. כמעט ולא תוקפים. למעט בצפון מזרח סוריה, ליד הקורדים. רוב התקיפות זה על גופי מורדים אחרים, צבא סוריה החופשי וגופים אחרים שהתפצלו ממנו או נוסדו כגופים קטנים. דאעש בונה את עצמו גם כגוף כלכלי. הוא מבין שבעיראק לא תחזור להיות מדינה כפי שהייתה בעבר. האיראנים, שיש להם עניין רב מאוד לחזק את הגורם השיעי, ובעיראק יש רוב שיעי יחסי. הסונים, שזה דאעש, שהם קיבלו פרסום בעיקר בגין ההוצאות להורג בעריפת ראש, שאגב, החות'ים בתימן לא עובדים אחרת. רק שבתימן עורפים ראשים של ערבים, לא מול טלוויזיה, ובעיראק וסוריה עורפים ראשים של מערבים בעיקר, ומול טלוויזיה. זה עושה את כל ההבדל. אני יודע שהרבה מאוד שואלים, טוב, מה יקרה אם דאעש יגיעו לכאן? זה מזכיר לי שבזמנו, כשהאל-קאידה היו בסיני, עוד כשהייתי ראש שבק, נשאלתי באחת הישיבות של ועדת חוץ וביטחון, האם אני לא מודאג מזה ששני אנשי אל-קאידה שהיו בסיני וברחו מפני המצרים, נכנסו לרצועת עזה? האם זה לא מסמל תפנית בטרור בעזה? ואני הסברתי אז בצורה מאוד פשוטה ובהירה, שלאל-קאידה אין מה ללמד את החמאס בעזה, ולחמאס בעזה יש המון מה ללמד את אל-קאידה. ואני אומר באותה נשימה לגבי דאעש. זה נכון שדאעש באזור עיראק וסוריה, במקומות שיש להם יכולת צבאית של צבא, עם טנקים ושריוניות, גם לא באיזשהם כמויות רבות, אבל כשמצלמים טנק 10 פעמים, זה לא אומר שיש 10 טנקים. אבל זה מצטלם לא רע, ודאעש עושים מהלך פרסומי ושיווקי לא רע. אבל כשאנחנו מדברים כאן, בשטחים שלנו, דאעש צריך לקחת אותו כתופעה. כתופעה של אנשים שפוסלים לא רק את היהודים, פוסלים לא רק את הנוצרים, פוסלים גם מוסלמים
שהם לא מספיק מוסלמים כמו שדאש רוצים שהם יהיו. אני יודע שאצלנו אנחנו ככה די כישראלים, כיהודים, אנחנו תמיד אוהבים לראות את התרחישים הכי גרועים. אנחנו התפרנסנו מזה, תמיד לראות איפה זה נראה גרוע, לראות את זה יותר גרוע. תמיד אני נזכר בבדיחה על הזוג שהלכו לרופא לראות את ה... או לקבל את התוצאה של הבדיקת CT שהאישה עשתה, ומגיעים לרופא, האישה אומרת, לא, דוד אתה תלך, אני לא יכולה להיכנס. אומר לה, דוד, בואי, אבל זה לא נורא. לא, אני לא יכולה לעמוד בזה. נכנס דוד, רבע שעה, חצי שעה, שעה, אחרי שעה ורבע יוצא, היא אומרת לו, בנו של עולם, איפה היית שעה ורבע עם הרופא? הוא אומר לה, תיכנסי לאוטו. נוסעים, נו, תגיד לי מה אמר הרופא. הרופא אמר, הוא אומר לה, שאימא שלך עוברת לגור איתנו. מה לרופא ולאימא שלי? מה זה קשור? הוא אומר, אני לא יודע, הרופא אמר, צריך לצפות לגרוע ביותר. אנחנו תמיד חושבים על הגרוע ביותר. אנחנו תמיד רואים את איפה שיש שחור, אנחנו רואים את זה בצבעים של שחור כהה. לא שאין לנו סיבות טובות לראות דברים בצבעים קודרים. אנחנו רק לפני 15 שנה מצאנו את עצמנו באינטיפאדה קשה מאוד. מאז הקמת המדינה לא דיממנו בתחום האזרחי כפי שדיממנו באינטיפאדה הזו. 1,100 הרוגים בחמש שנים, 900 הרוגים מזה בשלוש שנים, 7,000 פצועים, פיגועי מתאבדים שכולנו זוכרים היטב איך זה היה נראה. אבל אני חושב שהתובנות שלנו והניסיון שרכשנו במחיר כבד מאוד לימד אותנו גם כמה פרקים על איך מתאימים שיטות לחימה לסוג של טרור. המתאבדים זה היה אולי הסוג הכי קשה שחווינו. זה סוג של טרור שכל מי שמכיר את עולם הביטחון יודע שאיש ביטחון רשאי לפתוח באש כנגד מישהו שהוא חשוד כמחבל על מנת לפגוע בו או אפילו להרוג אותו, בתנאי שאותו אדם עונה לשני פרמטרים מרכזיים. אחד, שיש לו אמצעי, והשני, שיש לו כוונה. יש לו אמצעי, זאת אומרת שיש לו רובה, אקדח, סכין, רימון, וכוונה שהוא עומד להשתמש בזה כנגד אנשים. לכן, כשמישהו עם סכין נראה היום במטרה לדקור מישהו, או חלילה הצליח לדקור אותו, הוא מחבל לכל דבר, רואים את האמצעי, רואים את הכוונה. בסיפור המתאבדים אנחנו מצאנו את עצמנו בבעיה. לא ראינו אמצעי, כי חגורות הנפץ היו על הגוף של המחבל או המחבלת, ולא ראינו כוונה. ולכן אין לנו בישראל אפילו מקרה אחד של מישהו חמוש שפתח באש לעבר מישהו שהוא חשד בו שהוא מחבל מתאבד. בכלל בעולם יש מעט, בעולם הדמוקרטי, יש מעט מאוד מקרים כאלה, אם בכלל, יש מקרה אחד ידוע בלונדון ב-2004 ששוטר פתח באש לעבר מישהו שקפץ מעל המעבר לרכבת התחתית, חשד בו שהוא מחבל מתאבד, זה היה אחרי פיגועיה של מחבלים מתאבדים ברכבת, ירה בו והרג אותו. והסתבר שזה היה אזרח ברזילאי שמהר לרכבת, לא כל כך הבין איפה הוא נמצא, ושילם על כך בחייו. אבל הטרור הזה של המתאבדים הוא די דומה בפנאטיות שלו לטרור שאנחנו רואים עכשיו, לטרור של הסכינים והדריסות והאבנים. הוא סוג של טרור של מתאבדים שיודעים שהם לא יצאו מזה בחיים. בוודאי אם אתה נושא על עצמך חגורת נפץ ואתה מתחיל את הפיגוע בזה שאתה הורג את עצמך. והפנאטיות הזו היא פנאטיות, תראו, אני זוכר מקרים שהם פשוט לעתים נשגבים מבינתי, או מבינתנו בכלל. ומחבל שרץ לעבר קבוצה של חיילים ואזרחים, צועק, אללהו אכבר, מפעיל את מטען החומר נפץ 10 קילו TNT שהוציאו ממוקשים שנמצאו בסיני.
ולמזלנו בפיצוץ חומר הנפץ לא התפוצץ, הוא היה כנראה עם איזושהי בעיה, ומה שהתפוצץ זה רק הנפץ והמאיץ, והיחיד שנפצע היה המחבל עצמו. וכשהוא הגיע לבית החולים חסר הכרה, החוקר שבא לחקור אותו חיכה שהוא יפתח את העיניים, וכעבור כמה שעות הוא פתח את העיניים, והוא עומד מעליו ואומר לו, מחמוד, אבטח לפרונק מוג'וד, אתה יודע איפה אתה נמצא? אומר לו, אב, ז'נה, כן, בגן עדן. אומר לו, מחמוד, זה לא גן עדן, זה ברזילאי. אומר לו, גן עדן. והתחיל ויכוח, גן עדן, ברזילאי, ואז החוקר הבין שצריך ללכת בקו אחר. אומר לו, 100% מחמוד. אנא מין, מי אני? אומר לו, אתה יהודי מתונף. החוקר שהוא מספיק מיומן במצבים האלה, בולע את הרוק, אומר לו, מזבוט, אני יהודי מתונף. תגיד לי, מחמוד, יש יהודים בגן עדן? אומר לו, מחמוד, וואלה, אתה צודק, אין יהודים בגן עדן, אני בברזילאי, והתחיל לתת אינפורמציה. ואתה מסתכל, בחור נורמטיבי לחלוטין. ואפשר לשבת פה עד נר רביעי וחמישי של חנוכה ולחזור על עוד סיפורים ודוגמאות של מחבלים מתאבדים, גברים ונשים שאתה לא תמיד מבין מה דחף אותם לפיגוע, מה דחף סטודנט מאוניברסיטת בירזט, שעל פי מידע עמד לבצע פיגוע באוטובוס בירושלים עם מטען חבלה, ונעצר מפקד החוליה שלו, ואמר, כן, יש סטודנט, צריך להוציא חגורת נפץ שאישה הבריחה מרמאללה לירושלים, שמה בנקודת משלש, בנקודת מחבור, והסטודנט צריך להגיע לנקודה, לקחת את זה, והוא אמור לבצע את הפיגוע באוטובוס בירושלים. את הפיגוע הוא אמר לנו שהוא יעשה ביום ראשון או שני, אבל לא ביום שלישי. מוזר, לא שמענו אף פעם גרסה כזו, אבל היה מעניין. כמובן היינו בלחץ די רציני, הצלחנו להגיע לסטודנט הזה ברמאללה עם דובדבן, עצרו אותו, הביאו אותו לחקירה, מהר מאוד נתן את המקום שבו הוא צריך להוציא את חגורת הנפץ, הלכנו, הוציאו את חגורת הנפץ, פוצצו אותה, ואז הביאו אותו לחקירה, והשאלה המתבקשת עכשיו הייתה, שאול גוסה, מה הסיפור הזה של יום ראשון, שני, שלישי? הוא אומר, זה פשוט מאוד, יום ראשון, שני, אין לי שום דבר מיוחד באוניברסיטה, יום שלישי יש לי מבחן. וסטודנט, זה לא איזה מישהו שאי אפשר, שנראה איזה חסר הבנה או אהבל, סליחה. או אישה שהייתה מטופלת בסורוקה, בגין מחלת סרטן, והייתה מקבלת קרינות, הקרנות בסורוקה. והייתה מקבלת היתר מיוחד מישראל לעבור מעזה לסורוקה. והחמאס גייס אותה, ואמר לה, הנה חגורת הנפץ, תשימי על הגוף, את יוצאת עם זה לסורוקה, ומתפוצצת בבית החולים סורוקה. אבל אם כשאת עוברת במעבר בארז, בכניסה לרצועה, החגורה מצפצפת, את מפוצצת את עצמך במעבר בארז. אז היא אומרת, רגע, אבל אני לא עוברת לבד, עוברים איתי עוד פלסטינים. אומרים לה, לא נורא, אם נהרגים ישראלים, אז זה לא נורא אם גם יהרגו כמה פלסטינים. אז היא אומרת להם, רגע, אבל למה זה יצפצף? אמרתם שאין בזה רסיסי מתכת, מסמרים. אמרו לה, נכון, יש רק חומר נפץ, אבל הנפץ הוא ממתכת, ואנחנו לא יודעים מה הרגישות, של השער מתכת, גלאי המתכות, בכניסה למעבר בארז, ולכן אנחנו מנחים אותך כך לעשות. אז היא אומרת, רגע, אבל אני לפני כמה חודשים שברתי את היד, ובבית החולים שיפה בעזה שמו לי פס מתכת לחזק את העצם. זה יצפצף? אמרו לה, מעלום, בטח זה יצפצף. לקחו אותה למרפאה, פתחו לה את היד, הוציאו את החתיכת מתכת,
סגרו ושלחו אותה למעבר. למזלה או למזלנו היה מידע על אישה שצריכה לעבור, וככה עלו עליה. וככה אפשר להעביר את הערב ואת הלילה בסיפורים נוספים. אז גם לזה נמצא פתרון. ואני אומר לעצמנו, תראו, אנחנו מתורגלים בשמונת ימי החנוכה שיש לנו ניסים או הסתברות גדולה יותר לניסים. אבל יש עוד 357 יום בשנה שזה לא חנוכה. וגם ניסים בחנוכה זה לא כל יום כל היום. ואתה חייב להיות מיומן עם מודיעין טוב, עם הכוחות ועם האזרחים, ובעיקר עם האמונה, בעיקר עם האמונה, שבאזור הזה, במדינה הזו, בכאוס שמתרחש סביבנו, יש מדינה שעם כל המחלוקות שבה, ויש, תודה לאל, לא מעט מחלוקות, ועם כל המריבות שבה, ויש גם לא מעט מריבות, ועם כל המפלגות שבה, ואלחמדולה יש לא מעט מפלגות גם במדינה הזו, עדיין הרצון לחיות כאן, בביטחה שלנו, של ילדינו, של נכדינו, של נינינו, של הדורות הבאים, הוא רצון כל כך חזק, כל כך עז, ששום גורם אחר, לא פלסטיני ולא איראני ולא חיזבאללה ולא כל אחד אחר שיחליט מחר שחשקה נפשו לפגוע בישראל, זה לא יקרה. וכדי שזה לא יקרה, אנחנו צריכים להבין היטב מה תפקידנו כישראלים, כל אחד בגזרתו, כל אחד בתחום שבו הוא מתמחה, ולהבין היטב שלפעמים המודיעין לא מספק את ההתראה, ואנשי הביטחון לא מספקים את המעטפת הביטחונית כי גם הם מופתעים, לעתים גם הם נפגעים, ובסוף זה האזרח או האזרחית, אפילו כאלה שיושבים כאן בקהל, שיכולים באמת להביא את הישועה, וכשזה קורה, אז אתה יודע שהצלת נפש אחת בישראל, וזה כמעט שקול להצלת עולם מלא. אז תודה רבה, ושיהיה חג אורים שמח לכולם. תודה רבה לחבר כנסת אבי דיכטר על דבריו המאלפים, ואני רוצה לכבד ולקדם בברכה את הרב הראשי, הרב ישראל מאיר לאו.